טיפול תקופתי למעשה זה נקרא טיפול מונע, נגיד ככה. בהתאם להוראות יצרן, לרוב ברוב הרכבים זה מ-15,000 קילומטר עד לשנה. זה טיפול מונע כי הוא מונע הרבה בעיות עתידיות, גם לטווח הקצר וגם לטווח הארוך. הוא כולל גם בדיקה שוטפת של כל המערכות וכל המכלולים שקשורים בסוף למכונה הזאת שנקראת מכונית. הטיפול הזה הוא הטיפול הכי נכון, הכי טוב, הכי ימנע בעיות עתידיות. זה עניין די פשוט יחסית. אל תזלזלו, יהיה טוב. תזלזלו, לא יהיה טוב. והוא יזלזל בכם מבחינה שהוא יחיב לכם בכיס. בוא נגיד, יש הרבה אנשים שהם אוהבים למשוך את הטיפול, את העניין הזה של ה-15, להגיד לעצמם בוא נעשה את זה ב-20,000, בוא נעשה את זה ב-25,000, ולמעשה ככה הם פוגעים הכי הרבה בבריאות של המנוע ושל המכונה עצמה.